בחושך לא רואים, אבל זה הבית שלהם. הנה נאמר לך, זה הבית, זה כל הבית שלהם וכל הרכבים, רכבים שלהם גם. אין לי מושג איזה רכבים אלה, אבל בין היתר זה הגינה, זה גודל הגינה, והמקום הזה מאוד מאוד יקר, יותר יקר מפברלי הילס, המקום הזה, שהם גרים ממש טירה, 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 לא יאומן, כמה טירה, טירה גדולה, כל הדירה שלהם. מאוד יפה, מהמם, טירה ענקית, ענקית, ממש ענקית. זה הסלון, זה הסלון. זה הסלון עצמו וחדרים עוד למעלה, ממש יפה, יפה, יפה. אין מה להגיד, ממש יפה. כל ארוך כיד המלך. ממש. יפה. מקום ממש גדול וענק.